שמתאמנת אצלה, מה את עושה פה גם את? שתי מתאמנות בכלל מרחוב הגבל שיהיו בן ציונה. בקיצור, קיבלה על עצמה רק נשים, ואתה יודע, זה קורבן לקדוש ברוך הוא. אדם כי יקריב מכם. תקריב את עצמך, מה הקורבן? לא בעולם, אתה בא לוקח כבש מסכן, שוחט אותו כמו בכפרות בכיפור. שוחט את התרנגולת מסכנה. היא תלך לעולמה ואני אלך לחיים טובים מול שלום. על הכאבונות שלך, איפה אתה חושב על חור? לך עם בורא עולם, קבלי על עצמך שבת, אין לריב עם בעלי. עזר לי בערב שבת, לא קנה לי את הכוסברה לזה, לקציצות, לא יודע מה. אין בשבת, אתה לא רב עם הבן שלך, אחי, אתה לא הורס את השבת. אבל הוא לא קבל הקידוש, שלא יקדש, שישב בסלון, שלא יבוא. תקדש, תזמר, שישמע מהסלון, אל תריב איתו. אבל הרב, דקה לפני שאני יוצא, מחפש את החולצה שלי, אשתי יפה החולצה. אין חולצה, אבל אני ביקשתי ממנה, שתגייצתי איתו חולצה.